שלום, אנחנו שוב בשידור, כבר היינו היום בשידור עם חגית בן פורת על כלכלת המשפחה, שבאמת דיברה על טיפים ממש חשובים, שכרגע אפשר להגיד צו 8, וגם ולנטינה לגמרי ממשיכה את הצו 8 שלנו, באמת תעשה לנו קצת סדר על מיצוי זכויות שלנו, גם לעסקים וגם לקהל רחב, ובדיוק ככה הבשורה המשמחת שהצלחתי לקבל מוולנטינה בתחילת השידור, שדווקא יש לא מעט מקורות עזרה, אז אנחנו תכף נשמע, ואני שמחה ככה באמת שיש מישהו שעושה לנו סדר. אז ולנטינה מתויגת, וגם תוכלו לפנות אליה אחרי זה. אנחנו השבוע נהיה בעוד שני שידורים, כמו שכבר אמרנו, ביום רביעי יש לנו שידור עם מורן רוזנבלום, שמתמחה בפתרונות ניהול עסקי מרחוק, והיא תעשה לנו קצת סדר מה כדאי לעשות בתקופה הזאת לסדר וארגון בעסק. וביום חמישי נעלה עם חברת ארגון קרן, שהיא תעזור לנו קצת לשפר את הזיכרון העבודה, כמו שכבר צחקתי, אמרתי לה שבוע שעבר שהמוח שלי הלך לאיבוד, אז שתיתן לנו קצת טיפים לפוקוס ולזיכרון בתקופה הזאת. אז יש לנו עוד שבוע ממש ממש עשיר, ואני מתרגשת שחברי ארגון עסקים מדהימים שלנו מתגייסים ככה לתת לכם ערך, ומסתבר שיש המון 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 דברים ש רובנו לא יודעים, הדברים הקטנים האלה שיכולים לעזור. אנחנו מתמקדים בשידורים האלה בפרקטיות, אז זה גם ולנטינה תהיה פרקטית. אני אזמין את שנייה את ולנטינה להציג את עצמה, לספר על העסק שלה, ואז נעבור הלאה. אז שלום, שמי ולנטינה, אני המון המון שנים עוסקת במיצוי זכויות. הרבה פעמים שואלים האם זה זכויות ספציפיות, אני אענה לא, אנחנו מדברים על קשת רחבה ביותר. כן, אני מתעסקת, אני ושותפה שלי, אנחנו כן מתעסקות בכל מה שקשור לביטוח לאומי, לרשויות מקומיות ולעוד כל מיני מוסדות ורשויות. מבחינתנו באמת זה חלק משליחות, מאג'נדה מאוד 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 גורפת. אפשר להגיד שבצורה אחרת, בצורה מאוד מאוד עקיפה, אנחנו כן מדברים על כלכלת המשפחה, כי בסופו של דבר מיצוי ההטבות ומיצוי הזכויות שכן מגיעות לנו או יכולות להגיע לנו, זה בסופו של דבר הכנסה נוספת לכיס שלנו. חשוב לדעת את הזכויות, אנחנו מנסים לקדם את זה בכל הפלטפורמה האפשרית, איפה שאנחנו מקבלים באמת אפשרות לחשיפה, וכמובן, כמובן, אנחנו מאוד מאוד שואפים לעזור לאנשים, אנחנו כן מתפרנסות מזה, במגוון השירותים שלנו, גם כמובן ייעוץ וליווי ללקוחות בודדים, אנחנו כן עובדים עם רשויות, אנחנו כן עובדים עם גופים מאוד רשמיים כמו ג'וינט, אז מבחינתנו באמת כל במה עבורנו היא רלוונטית, ואני מה זה מודעה לאפשרות הזאת, לא מאמינה שאני אצליח לחדש הרבה, אבל לפחות אני אצליח לעשות את הרשימה אולי קצת יותר מלאה ולתת כמה המלצות בסוף. אני חושבת שגם עצם זה שאת תעשי קצת סדר זה כבר זה, ואפשר גם לחזור לשידור הזה עוד הפעם ולהקשיב והכל בסדר. אז באמת בתקופה הזאת אנחנו עוד לא יודעים כמה זמן זה הולך להימשך, והכל מאוד מאוד גמיש, גם מה שכרגע אומרת ולנטינה זה נכון להיום. תישארו מעודכנים, אתם גם יכולים ליצור קשר עם ולנטינה, לראות ככה בהמשך שדברים משתנים, כמובן לשמוע איך היא יכולה לעזור לכם, אבל תזכרו שעדיין רוב הדברים לא ברורים, יחד עם זאת כבר אפשר לראות איך אפשר להיעזר, ואני מפנה לך במה, אני נשארת פה איתך, וככה גם אשאל אותך שאלות בהמשך. יופי חברים, אז אני באמת אשתף אתכם באמת ברשימה יחסית קצרה אבל די חשובה, מה יכול להיות ואיפה יכול להיות רלוונטי לנו להתעניין. קודם כל נעבור על הנקודות מאוד מאוד בסיסיות, על מה שאנחנו מדברות פחות או יותר כבר שבועיים במספר פלטפורמות.
התקופה היא באמת מטורפת מכל הבחינות. אולי הדור המבוגר זוכר משבר דומה ממלחמת יום כיפור. הדור שלנו וצעירים יותר לא זוכרים את הדבר כזה, וחשוב לנו באמת לשים את הדברים על מקומם. רובנו היום מכל מיני סיבות לא מדברת על זה טוב או לא טוב, היום באמת רצים להתנדב. היוזמה הזאת מבורכת, מאוד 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 באמת חשוב, גם כדי להעסיק את עצמנו, גם כדי להרגיש שיש לנו איזושהי השפעה ואנחנו מביאים איזושהי תועלת לחברה. המלצה אחת מאוד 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 חמה, לפני שאנחנו באמת בוחרים התנדבות באיזשהו מקום, אנא מכם, בבקשה, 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 תבדקו שאתם מתנדבים דרך ארגון שהוא מוכר על ידי ביטוח לאומי ומוכר על ידי הרשויות. התקופה היא באמת לא צפויה, התקופה היא באמת לא ברורה. אני הולכת ומדברת איתכם באמת על הכאב האמיתי. חלילה וחס, היום במסגרת ההתנדבות קורה לנו משהו, מי יעמוד מאחורינו? אנא מכם, בבקשה לוודא שאתם מתנדבים דרך איזושהי מסגרת שהיא מוכרת והיא כן יכולה לתת לכם גב. מבחינת ביטוח לאומי, כל מה שקשור לאזרח הפשוט, כל מה שקשור לאזרח הפשוט, הידיעות האלו כבר היו, אני רק מחדדת אותן. כל מי שהיו לו כל מיני קצבאות שהן היו מוגדרות כזמניות, ותום הקצבאות היה פחות או יותר בתקופה של חודש אוקטובר. שימו לב, אני מדברת על נכות, אני מדברת על חוק סיעוד, אני אולי מדברת גם כן על עוד קצבאות שיכולות להיות זמניות. שימו לב, בינתיים, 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 ביטוח לאומי מאריך את תוקף הקצבאות האלו וזכאות לקצבאות האלו. בינתיים ישנה ידיעה שהתוקף הוארך עד סוף נובמבר, ההארכה היא תהיינה אוטומטית. ואם זה קצבאות שהן קצת כבדות יותר, נכות לפי אחוזים גבוהים יותר, שימו לב, ההארכה יכולה להיות גם כן ל4 חודשים וגם כן לחצי שנה. תעקבו בבקשה אחרי מה שביטוח לאומי כותב לכם ואחרי מה שביטוח לאומי מעדכן אתכם, זה בהחלט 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 רלוונטי. דבר מאוד מאוד בוער היום, מאוד בוער, אנשים שואלים המון המון שאלות לגבי אבטלה, לגבי הבטחת הכנסה, השלמת הכנסה. במידה וכבר התחלתם לקבל את הקצבאות האלו לפני פרוץ המלחמה, שימו לב בבקשה, נכון לכרגע ביטוח לאומי ולשכת התעסוקה עובדים מרחוק, לכן כל הזכויות שלכם בדרך כלל יישמרו בתנאי שאתם נצמדים להנחיות. בתנאי שאתם נצמדים להנחיות שבדרך כלל נשלחים אליכם בהודעות כתובות, צריך לעבור שם לאיזשהו לינק, למלא איזשהו טופס, וזה אכן אכן נשמר לכם. אם כרגע אתם עומדים במצב שאתם צריכים להירשם לקצבאות האלו, שימו לב, אפשר לעשות את זה אונליין, אפשר לעשות את זה בצורה דיגיטלית. לינק הזה קיים. אם אתם תכתבו מתחת לשידור שיש צורך בזה שנעלה את הלינק, אנחנו נעלה את הלינק הזה מתחת לשידור. שימו לב, המון המון אנשים היום בודקים את האפשרות, לא נשפוט אותם, אבל זה קיים בשטח, לצאת או לא לצאת לחו"ל. לצאת או לא לצאת לחו"ל, בתנאי, בתנאי, בתנאי שאתם מקבלים איזה שהם קצבאות של ביטוח לאומי, שימו לב, היציאה לחו"ל היא יכולה לסכן את הקצבאות שלכם. בדרך כלל רוב הקצבאות נפגעות מיציאה לחו"ל. מה כן מצדיק ביטוח לאומי? אם חלילה וחס אתם יוצאים מסיבה מוצדקת, שיש לנו רק שתי סיבות המוצדקות, כמו שהיה לפני מלחמה, גם כן בזמן המלחמה, אם אתם צריכים לצאת ללוויה של קרוב משפחה מדרגה ראשונה,
או שאתם חייבים לצאת מהארץ לאיזשהו טיפול רפואי שלא ניתן לקבל אותו בארץ. כל זה מתקשר לאלה שכן מקבלים איזשהם קצבאות. שימו לב, מי ששכיר, מי שעצמאי, אנחנו יודעים שגם מס הכנסה נערכת בהתאם למצב. מה שיש לנו נכון להיום, שמס הכנסה מעריכה לנו כל מיני דברים. אנשים שעונים לכל מיני קריטריונים, כמו אלה שקיבלו צו 8, כמו אלה שחלילה וחס נפגעו בעוטף עזה, כמו אלה שמפונים וכן הלאה וכן הלאה, דוחות מס הכנסה עבור חודש ספטמבר אפשר להגיש עד סוף חודש אוקטובר ללא קנסות. אבל שימו לב, אני אדבר על זה, יהיה על זה ריבית ואני אחזור לזה בסוף. דוחות שנתיים, תפנו בבקשה לרואה חשבון, תבדקו איך גם את זה אתם יכולים להעריך. כל מי שהיו לו חובות או חלילה וחס קנסות, אם כן היה עיקול בחשבון, אז עיקולים שכבר היו קיימים לפני פרוץ המלחמה לא מורידים אותם. אממה, בינתיים מס הכנסה אומרת שהיא לא הולכת לנקוט בצעדים לקראת עיקולים חדשים. ייתכן מאוד שהמדיניות יכולה להשתנות, מומלץ באמת לעקוב אחרי זה. יש כל מיני הטבות, מלא הטבות. אני לא רואה את חשבון, אני כן אגיד לכם, מלא הטבות לתושבי דרום ותושבי עוטף עזה. מי שבאמת עצמאי, מאוד מומלץ להיות בקשר עם רואי חשבון, וכולי תקווה שרואי חשבון שלכם באמת אמין ובקיא בעניינים האלו. משרד התחבורה, משרד הרישוי, רישיון רכב, רישיון רכב, התוקף שלו, אם באמת הוא עומד לפוג עכשיו בחודש אוקטובר, התוקף מוארך לחודשיים בינתיים. אם יש לכם בעיה עם רישיון נהיגה, אותו דבר באותה תקופה, התוקף מוארך אוטומטית לשלושה חודשים. כל הנהגים, איך אני אגיד את זה בצורה יפה ככה, המבוגרים שכבר נדרשים לעבור בדיקות נוספות, יש לכם גם כן הערכה לזמן הבדיקות האלו לרישיון נהיגה. אם חלילה וחס חוויתם שלילת רישיון נהיגה, מסיבה שלא עברתם קורס מניעה, רענון וכן הלאה וכן הלאה מתחילת אוקטובר, הדברים האלו, שלילת רישיון נהיגה זמני, נעצר. בינתיים זה נעצר עד לאפריל של שנה הבאה, שנת 24. תעקבו בבקשה אחרי החדשות האלו. לגבי בנקים, היו לכם מלא ידיעות, ואני מאמינה שכבר היו המון המון שידורים בפלטפורמה הזאת. בנקים, כל הבנקים כמעט יצאו עם שלל ההטבות, שלל ההטבות והצעות, אומנם לקבוצות אוכלוסייה שונות, כן? יש לנו קבוצה שבאמת כאילו נפגעי עוטף עזה, מפונים, מגויסים וכן הלאה וכן הלאה, ושאר האזרחים וההטבות הן שונות, אבל ההטבות האלו הן קיימות. מי שבאמת ירצה לקבל את הרשימה המלאה, שוב, תכתבו מתחת לשידור, אפשרי באמת גם להעלות את הרשימה הזאת בצורה מאוד מאוד מזורזת. אבל תעקבו בבקשה, בבקשה תעקבו, מה זה אומר? כאילו יש שם הטבות גם כן לדחיית תשלומי משכנתה, יש שם הטבות להלוואות חדשות, יש שם גם כן איזושהי מדיניות חדשה כלפי מינוס הקיים וההלוואות הקיימות. שימו לב, ההטבות האלו הן קיימות, ובסוף, כמו שהבטחתי, אני אגיד מילה שתיים על הדברים האלו. עובדים ומעסיקים, עובדים ומעסיקים, סוגיה נכון להיום הכי רגישה, רגישה ביותר.
אני מאוד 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 ממליצה גם כן להיעזר במקורות מידע אמינים כמו אתר כל זכות, כמו אלף ואחד השידורים שכרגע מאוד מאוד מתאמץ להעלות משרד העבודה, ויש עוד מספר מקורות מידע. ניתן או לא ניתן לפטר את העובד, ניתן או לא ניתן לשלוח אותו לחל"ת, מה קורה עם היעדרות העובד, איך בצורה מושכלת בעצם אנחנו כמעסיקים יוצאים מהסיטואציה הזאת, מה בעצם יכולים לעשות עובדים בסיטואציה הזאת, מה הזכויות שלהם ומה ההטבות שלהם. יש באמת מלא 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 דקויות בעסק הזה. מה חשוב לי להגיד? חשוב לי להגיד בעניין מעסיקים ועובדים, לצערנו הרב אנחנו מאוד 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 חיכינו באמת לאיזשהו מתווה ולאיזושהי תוכנית. המתווה הזה התפרסם בדיוק לפני מספר ימים ספורים, והמתווה הזה נכון להיום לא בדיוק נותן לנו מענה, לא בדיוק עונה על השאלות ולא בדיוק מרצה אף צד במשוואה, לא את העובדים ולא את המעסיקים. הסיטואציה מאוד מאוד חריגה, לא יהיה לנו כרגע, נכון לעכשיו, לא יהיה לנו כרגע את החקיקה שהייתה לנו בתקופת הקורונה. שימו בבקשה לב, שימו לב על זה. סיטואציה מאוד רגישה, ולפני שאתם נוקטים איזשהו צד, אני מאוד מאוד ממליצה שוב להתייעץ, להיעזר בהמון המון המון ערוצי עזרה, כי הם קיימים. לא אדבר על זה, אבל שימו לב, מי שגם כן נפגע, מי שנפגע ברכושו, חלילה וחס באמת הבית, האוטו, העסק, שימו לב בבקשה. יש לנו באמת קרן הפיצויים שפועלת מאוד מאוד יפה ואכן נותנת מענה די מהיר. אם חלילה וחס היה לכם איזשהו קשר לאיזשהו פיגוע, והיה לא מעט בתקופה האחרונה, כמובן לדווח. ושימו לב, בנוסף צריך לפנות גם כן למיסוי מקרקעין ומס הכנסה. אנחנו כאזרחים פרטיים, כשכירים, כעצמאים, יש לנו זכות לכל מיני פיצויים וקיימת את הרשת של הפיצויים האלו. ובנוסף לכך אני גם אגיד שלא מזמן, או היום או אתמול, כבר התפרסמה הידיעה שלמעשה עסקים של הצפון והדרום שבאמת כבר נפגעו בגלל המלחמה, הם יכולים לקבל מקדמה על חשבון הפיצוי, על חשבון הפיצוי שיחושב להם. בבקשה תבדקו את הערוץ הזה, הערוץ הזה הוא רלוונטי, הוא בהחלט בהחלט יכול מאוד לסייע. אני באמת לא רוצה לקחת יותר מדי זמן מהקשב שלכם. אני רוצה לפנות כרגע לעסקים. אני רוצה להפנות את תשומת הלב שלכם לבאמת ריבוי ומגוון ערוצי עזרה שכרגע נפתחו, בין אם זה כל מיני התאגדויות של העסקים, בין אם זה מעוף, בין אם זה עיריות. שימו לב בבקשה, גם אני יודעת שמרי וליאת היו פה בשידור עם כמה הצעות של חמ"ל לעסקים. שימו לב בבקשה לכל ערוצי העזרה האלו, הם היום חינמים. למה אני כל כך מדגישה את הדברים האלו? כי בן אדם שעובד במיצוי זכויות, עובד שנים על גבי שנים, ולצערנו הרב
לרוב פונים אלינו דווקא במשבר ולא בשלב המניעה ותכנון של המשבר. אז מה שלמדנו לאורך כל העשייה שלנו, מאוד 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 חשוב להבין מה אנחנו עושים ומה תהיו ההשלכות של כל הפעולה. אני חוזרת ואומרת, יש לי רק 3 המלצות במיוחד חריפות ואקטואליות לתקופה הזאת. קודם כל, תיזהרו בבקשה מהחלטות הזריזות. לכל החלטה תמיד יש מחיר. בבקשה מכם, תיזהרו מהחלטות הזריזות. אני מדברת על זה בכל הפן האפשרי, כולל הפן הכלכלי. כל מה שרלוונטי למשל לבנקים, לדחות או לא לדחות משכנתה, לפרוס או לא לפרוס את ההלוואה הקיימת ליותר תשלומים, מה לעשות עם המינוס וכן הלאה וכן הלאה. שימו לב, בנקים היום מציעים המון המון כביכול הטבות. אני מאוד מבקשת שתשימו לב שכמעט לכל הטבה מגיע מחיר בסוף. נוסף ריבית, נוספת תקופה, תקופה נוספת של התשלומים ועוד דברים כאלו. שימו בבקשה לב, יש לזה בדרך כלל באמת מחירים. הדברים האלו, ההטבות האלו, הם לא חינמים. הם לא חינמים, וחשוב שבאמת לא תחשבו אותם לבד אם אתם באמת לא כלכלנים. לדברים האלו בהחלט יכולים להיות מחירים. כרגע זכיתם באיזושהי הקלה ובאיזשהו פסק זמן במרווח הנשימה, אבל תבדקו בבקשה את העניין הזה. הדברים האלו אחר כך יכולים לעלות בעשרות אלפי שקלים. מי שכן יש לו את האפשרות להשתדל לחכות, מי שיש לו את האפשרות, מי שיש לו מאיפה באמת לקחת את כרית הביטחון, ההמלצה החמה באמת בתקופת האי ודאות הזאת, לא לקבל החלטות גורפות ולהשתדל לחכות. המון המון גורמים באמת מעורבים כרגע בקבלת ההחלטות, וייתכן מאוד והתמונה יכולה להשתנות והרבה יותר להיטיב איתנו. לכן מי שיש לו את האפשרות לא להזדרז, שיקח את האפשרות הזאת. היא יכולה להיות מאוד רלוונטית ולחסוך לכם ביום שאחרי. אני חוזרת ואומרת, מאוד מומלץ להתייעץ, מאוד מומלץ לראות את התמונה הרחבה ביותר, איך החלטה בפן הכלכלי יכולה להשפיע על המקומות ועל התקופות האחרות. בבקשה מכם, לצערנו הרב, אנחנו ראינו גל האכזבות גם אחרי קורונה. אנחנו יודעים שהמלחמה הזאת גם יום אחד היא תיגמר. אנחנו יודעים שגם כן אנחנו בעזרת השם נשקם את המדינה, אנחנו בעזרת השם נחיה את העסקים שלנו, אנחנו כן נבנה את המחר בעזרת השם טוב יותר ובהיר יותר. שאלה, מה יהיה המחיר האישי? נצטרך לשלם עליו. לכן, חוזרת ואומרת, בבקשה להימנע מהחלטות הזריזות, לזכור שדברים לרוב לא באים בחינם, להשתדל לחכות ולהתייעץ. חברים, להתייעץ. יש כל כך הרבה היום ערוצי עזרה חינמים, שזה בושה לא להשתמש בהם. אנא מכם, תשתמשו בהם. מי שיחשוב שהוא צריך עזרה והכוונה לגבי ערוצי עזרה, גם לזה אנחנו נוכל להכין, לא מדריך, אבל בוא נגיד איזשהו קובץ מסודר, ולהשתדל להעלות אותו, לצרף אותו לשידור. הרבה הרבה תודה. והיה שידור מאוד מאוד אופטימי. אני חושבת שצריך לשלוח אותך להיות שרת ההרגעה הלאומית. גם יש לך אינטונציה מאוד מאוד מרגיעה, ואת גם באמת עושה סדר. נכון שיש עוד הרבה דברים שצריך לבדוק, אבל
יש לכם לא מעט ידע ואפשר לפנות אליכם לראות איך אפשר להיעזר גם בתשלום וגם ללא תשלום, לכוון לדברים מסוימים. אני בטוחה שכמו כולנו עושים את המקסימום, יחד עם זאת אנחנו זוכרים שבסופו של דבר זה הפרנסה שלנו, דיברנו על זה קצת בהתחלה, שכל הנושא של ההתנדבות לאט לאט לעסקים קטנים צריך לקבל צורה של תחומה, כי אחרת אנחנו פשוט מרגילים את השוק שאנחנו עובדים בחינם, ואנחנו נוכל את זה מאוד מאוד קשה. כי גם עכשיו שאנחנו יוצרים קשר עם כל מיני גופים, שאין שום סיבה שלגוף הגדול אין שום תקציב לתמוך בעובדים שלו בתקופה הזאת בכמה מאות שקלים, אנחנו לא מדברים על תקציבי עתק. ואז גוף אומר, אצלנו כולם מתנדבים, זה מסר מאוד בעייתי לנו, ויש לנו פה אחריות, ואנחנו בביסקו גם שמנו על עצמנו חלק מהאג'נדה להגיד, לא עושים שום דבר בחינם, תמצאו תקציב חירום חברתי מצומצם. עצם הקונספט שאנחנו בעלי עסקים צריכים לשים לזה יד, כי אחרת זה יהיו לזה השלכות מאוד מאוד ארוכות גם להמשך. וגם כשדבר הזה ייגמר, אנשים יצפו שרוב הדברים ניתן בחינם, ואז אולי גם יהיה מאוד בעייתי לנו בתור בעלי עסקים, שאנחנו מנוע כלכלי מאוד משמעותי לפי כל הסטטיסטיקות, וכולנו שותפים פה למיסים של המדינה הזאת, יהיה לנו מאוד קשה להתפרנס. אז שכל אחד יעשה לו חשיבה, כמה הוא מוכן לתת, למי הוא מוכן לתת, ולהתחיל להתפרנס בכבוד עם ראש מורם. אנחנו לא צריכים להתבייש בזה, אנחנו לא עשינו שום דבר רע לאף אחד, ומגיע לנו לקבל כסף, ואני חושבת שאת עושה גם סדר, גם מבחינת שיש המון זכויות, יחד עם זאת, אל תצפו רק לזכויות אנשים, כי זה כל מה שוולנטינה אמרה, זה עדיין לא במקום לקיחת אחריות אישית, ואני בטוחה שוולנטינה תסכים איתי, נכון? אני להפך, אני מאוד חותרת למקום של אחריות אישית, ואדרבה, אני מבינה שזו משימה מאוד קשה היום, אבל חברים, פה כל אחד נדרש באמת לעבוד על האסטרטגיה האישית שלו, להבין איפה הוא נמצא באמת בנקודת הזמן האמת הזו של היום של עכשיו, ומה ראוי עבורו, מה נכון עבורו, ומה יהיה עבורו באמת בריא. אני חוזרת ואומרת, חבריה, החלטות ספונטניות, החלטות זריזות, הן יכולות להיות מאוד פוגעניות בטווח הארוך. דבר האחרון שאני רק יכולה להוסיף, הרבה כלכלנים יגידו לכם, כל מה שאמרתי לכם, הרבה דברים הם לא חינם מכל ערוצי עזרה שבאמת תוכננו היום כביכול. שימו לב בבקשה, שימו לב, איפה שכן באמת, תשקלו גם כן את האסטרטגיה הרחבה יותר. אם אתם באמת עסקים, באמת תפרסו את התזרים המזומנים שלכם, תראו את המחויבות שלכם, מחויבויות שלכם, את הספקים שלכם, ואם אתם מבינים שאיזושהי כביכול ההטבה שאולי תעלה לכם בעתיד בכמה גרושים, היום תחסוך מכם חזרת הצ'קים, אי כיסוי תשלומים, תשלומים הנחוצים שאתם לא יכולים לבטל או לדחות, אז באמת פה על המאזניים באמת הדבר הזה, במה אני כן חייב קודם כל לעצמי, בשביל גם כן להגן על עצמי, כי אנחנו גם כן מדברים על השם הטוב שלנו, המוניטין שלנו והיחסים שלנו מול הבנק, שבסופו של דבר הוא הזה איך הוא יתייחס אלינו גם היום וגם מחר לאחר המלחמה. זה בעצם המאזניים שמאוד מאוד חשוב באמת לשים עליהם לב, להיות רגישים ולבנות באמת אסטרטגיה ריאלית, ריאלית, לא לצפות לזה שבאמת המדינה תיתן לנו, ייתכן מאוד וכן יהיה איזושהי נתינה, אבל לא בממדים שרובם מצפים. ולהסכים להיעזר באנשי מקצוע, אפשר, חלק מהם נותנים כרגע ייעוץ ללא עלות ראשוני, ואחר כך כן בעלות, תכבדו את הבעלי עסקים בבקשה, אל תבקשו הנחות בתקופה הזאת, לא מתאים לכם, תלכו למישהו אחר במחיר אחר, תנו לנו להרגיש טוב עם העשייה שלנו, ותעזרו באנשי מקצוע, יש לכם כל מה שוולנטינה אמרה, זה לא מעט דברים, אז תפנו אליה, תקבלו שירות ממנה, רוב הבעלי עסקים ייתנו שירות עכשיו בעלות מיוחדת, וזה בסדר, אבל כן בעלות, כמו שאמרנו, יש כלכלה פיננסית, יש סוכני ביטוח, יש יועצי מס, יש באמת המון המון אנשים שיכולים לעזור לנו ולעשות לנו סדר. היתרון של וולנטינה שהיא באמת
יושבת רוחבית על המון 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 תחומים שבסופו של דבר אפשר לתת מענה רחב ומשם אפשר להמשיך. אני למדתי לא מעט ואני בטוחה שגם אתם, ותמשיכו עם מה שאפשר להקשיב עוד הפעם לשידור, לעצור, לסכם. אם ולנטינה, עם השותפה שלה, יכינו איזה שקבצים, אז אנחנו נבדוק איך אפשר לשתף. בואו נהיה חזקים, ניתן ידיים, ניתן עזרה, נקבל עזרה, נחשוב גם לטווח ארוך וגם לטווח קצר, וכמו שאמרה ולנטינה, לא נפעל עם תנועות חדות, למרות שנורא קשה ובא לנו כזה, כמו שטובים בים, לא לעשות את זה, פשוט לנשום, לעשות סדר, לבקש עזרה, והכל יהיה בסדר. משפט כזה, עצת זהב אחרונה ולנטינה, לאנשים, לעסקים דווקא, לא מתחום המומחיות שלך, משהו ממקום האישי, מה את רוצה להגיד לעסקים בתקופה הזאת? קודם כל לנשום, קודם כל לא לשכוח לנשום. אני לא באה מתחום התרפיה, אני מודה, אבל אני גם כן מאוד בן אדם של תכלס, של תוצאה, של מבחן התוצאה, של עשייה, וזו התקופה שהכי מלמדת אותנו באמת קודם כל לנשום, קודם כל לעצור, קודם כל באמת להבדיל בין עיקר ובין טפל. התקופה מאוד מאיימת על כולנו, גם בכל המישורים של החיים. אז חברים, קודם כל לנשום, ורבק, לא להישאר לבד. לגמרי. תודה לך, שיהיה ערב שקט ורגוע, שבוע שקט. כמו שאמרת, בסופו של דבר זה ייגמר. לא קל להיות שחקנים ראשיים בהיסטוריה, עדיף לקרוא את זה אחרי זה בספרים, אבל אין מה לעשות. קיבלנו לא מעט שיעורים היסטוריים בחיים שלנו, וכנראה זה עוד אחד, וגם זה יעבור, כמו שאומרים. ותודה לך, תודה על ההכנה, תודה על אמן. הסדר, שיהיה לכולנו המשך. ערב נעים ורגוע, ואנחנו נשארים פה עבורכם, ומוזמנים גם לפנות לפלנטינה, היא מתויגת בפוסט, ואם אתם לא מסתדרים, תפנו אלינו, הכל בסדר, נחבר אתכם, ושיהיה לכולנו בהצלחה.